הקטע הבא הוא מתוך הספר הכתרתה של התודעה, מאת מיכאל מיקלי. ההורפונופונו של מורנה הוא לא דעת, והוא אינו כולל כהנים וטקסים, אלא הוא צורה חדשה של חיים הרמוניים יחד על כדור הארץ. זה אינו קשור לכוח, פוליטיקה, דת או כלכלה, אלא קשור לשלום, שלום פנימי, אשר ממדיו נקבעים על ידך. זה גם נוגע אפילו לאהבת אויביך, לא במובן של לחבק אותם או את הרעיונות שלהם, אלא במובן של לשחרר אותם, בצורה הנעלה ביותר של האהבה. כשיחד עם השחרור שלהם הוא משחרר גם אותנו, באופן יציב ובר קיימא, ומבלי להשאיר עקבות של הבעיה. הורפונופונו גם נוגע לקבלת פרספקטיבה חדשה על הבריאה בה אנו חיים, לראות אופק חדש ולבסוף לבנות חברה חדשה, עם תודעה גבוהה יותר.